בארון מקלחת הזה היה לנו פיצוץ של צינור מים בסוף שבוע כשהיינו במרחק שעה וחצי מהבית. עד שהגענו הצטברו הרבה מים על הרצפה ונהרס חלק מהארון. חברת פמי פרימיום שעובדת עבור חברת מגדל בביטוח דירה שלנו שלחה נגר, וזה מה שהוא הצליח לעשות. אתם יכולים לראות שהארון נפתח מאוד בקושי ונפתח חלק בעבר. העבודה מלוכלכת, עקומה מאוד, הרווח הזה לא היה קודם, פה דחף בורג בכוח רב, הכל לא מיושר, פה למשל. הסגירה שהייתה סגירה חלקה שנתרגת בקצה בעדינות לא עובדת, צריך ממש להשקיע כוח כדי לסגור את זה. במגירה התחתונה אותו דבר, ככה קיבלנו את המגירה מלוכלכת. רגע. פה הכל עקום, ככה הוא חתך את זה ושם איזשהו דבק כדי לכסות את זה. ממש לא הגימור שציפינו לו. גם פה המגירה לא נסגרת בקלות, צריך לטרוק אותה ממש בכוח, הסגירה האוטומטית לא עובדת. זה מה שחברת פמי פרימיום הצליחה לספק לנו.